לבוא ולתת חיסכון של 70% בחימום של בית או של חימום מהרחצה. בסדר? 70%. מה זאת אומרת 70% בבית? בירושלים לבוא ולקבל דירה של 80 מטר מרובע בערך, אתה צריך להכין 6,000-7,000 שקל ולתת לחברת הגז. בסדר? עם זה תצפה ל-2,000-2,500 שקל. כלומר זה ה-70%. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו באים את המזגן משאבת חום. מה זאת אומרת? מזגן בא ולוקח קילוואט אחד של חשמל, מכניס הביתה 3 קילוואט. לא יוצא לי משהו דבר. כתוב על התווית של כל מזגן, תפוקה צריכה, ובמזגן הזה לדוגמה 1 קילוואט של מזגן כוח, סטנדרטי, I10 של טלירן, הוא בא ונותן בערך 3,000 ואט של חום. אלא מה? החום הזה חום של אוויר שהוא לא נעים. אנחנו באים, לוקחים את החום הזה, מעבירים אותו למים. רגע, כבר משמש אותו בתוך הבית החום הזה. רגע, כן, אבל אנחנו מעבירים אותו, את החום הזה למים. למעשה אנחנו גונבים מן המזגן את החום, הוא לא מגיע ליחידה הפנימית, 95% ממנו הולך למים. בסדר? ועכשיו יש לי מים חמים. אנחנו עושים את זה עם מחליף החום מגז למים, זורם בו גז, זורם בו מים, והוא מעביר את החום מהגז למים. בסדר? עכשיו, שאלה מה אני עושה עם המים? אבל המזגן? כן. כן. נמצא פה בתוך זה הלב של המערכת, נמצא פה, סתמנו מהנכסה הזאת. זה הלב. הגז של המזגן הופך? כן. נכנס, יוצא, ומחמם את המים שנכנסים יוצאים. אבל אני אחרוג מהדקה שלי, אז זה לא... לא משנה, בבית יורד הטמפרטורה, זה משנה את האפקט שלו בבית? תרגיש אם אתה מרגיש בחום. אין חום. למה? הכל הלך למים. אז מה אני הרווחתי בחדר שאני צריך חימום או קירור? אתה הרווחת חימום, שצריך חימום. זה חימום לא נעים. זה חימום מאוד נעים. תחשוב חורף ירושלים. תחשוב חורף צפת. כן? אני מחמם... אתה מדבר? רגע. מה המזגן שמשמש כמזגן? אני מדבר על חימום. המטרה שלי אמרתי לחמם על ידי... ולהפחית עלויות חימום. חלק ב' אבל עובר לפה. רגע, סליחה, מה הרווחתי? הרווחתי מכשיר שנקרא משאבת חום, שבמקום שהוא יעלה 26,000 שקל, אמר לנו האיש, זה עולה 8,000. בסדר? חלק ב' הרווחתי מכשיר קטן שנכנס לכל בית, לכל דירה. כן? זה הגודל שלו. נכנס ליד המזגן, שלום על ישראל. לעומת משאבת חום שהיא דבר בומבה, אי אפשר להכניס אותה לדירות. חלק ב' של המערכת הוא חימום מהרחצה. אי אפשר לדעת ולמה? תלוי כמה כמות. הכל תלוי כמה כמות. אפילו היה קצת על מים. עכשיו תיקח. קצת היה להניסת של על מים קרים. עכשיו אין לי פה אלמנט חשמלי, אין לי פה שום שטיקים. הכל מן המזגן. בסדר? מה שקורה, תחשבו על פיר של... ההסבר איך זה עובד. אני בא ומעביר את החום למים, החום מגיע למחליף חום הזה, אוקיי? ודרך המחליף חום הזה מצד אחד שלו רצים המים של ההסקה שהגיעו, מצד השני רצים מהצריכה. הוא מעביר את כל החום של המזגן, ואם המזגן היה 3 כוח סוס, 8 קילוואט הוא נותן, אחד של מזגן נותן 3 של חום, הוא מעביר את כל החום. ולכן אני מסוגל לבוא ולחמם כזה מחליף חום אפילו 10 קילוואט. ואם אני צריך אני אשים מחליף חום יותר גדול. עכשיו, עם ה-10 קילוואט האלה אני בא ומחמם קודם כל את המים שיוצאים פה. ועם השיריים שלי, תאפשרו לי בחום שאני לא יכול, ואני כבר נסיט את החום, המים לא נגמרים. יצרתי לעצמי פה מערכת של חימום מים בשליש עלות מהמזגן, 1 חשמל 3 חום. מה כל מזגן קיים? זה מזגן קיים. לא, מזגן קיים בבית. זה מזגן
מזגן אבל הוא לא קיים. ממשיך לתת לי עוד קירור או חימום. הוא לא, באותו זמן הוא מחמם, הוא לא מקרר. הוא מחמם, אלא מה? הוא מחמם את המים, הוא לא מקרר. בסדר? זה מזגן בחיפה, 6 כוח סוס מיני מרכזי, זה 2.5 ברמת מגשימים, בין 10, אינוורטר, זה בשדה אילן, שזה נמצא ליד צומת גולני, גם כן מזגן 2.5, 2.8 מה שנקרא, I28 של זהו. זה מזגנים קיימים. אבל תקשיב, אתה מתחבר למזגן קיים, כן? כן, מזגן סטנדרטי קיים. אתה לא חושב בצנרות, אבל אני חותך את הצנור הזה. של הגז זה מתחבר ל... כן, בפועל אני לא חותך, אני בא ומפרק את זה בניפל שלו. ואני מתחבר לפה. בסדר? זה מה שאני עושה. בזמן שזה עושה את זה, המזגן לא יכול לשמש אותי למשהו אחר. עכשיו אתה תקשיב, רוצה 2 במחיר אחד? לא אצלי. אני לוקח את האחד הזה. עכשיו המזגן צריך לעבוד על חימום? המזגן צריך לעבוד על חימום. שישמעו אותו. תמיד על חימום. חימום. שישמעו אותו ברור. בקיץ, אם אני רוצה לחמם מה יעשו. בקיץ אתה רוצה לחמם מים לרחצה, נכון? זה לא מעניין. נכון? אתה רוצה לחמם מים לרחצה. אני אפיק את הבית לחימום? כן. אתה תפיק את המזגן לחימום ואני אסביר. קודם כל אתה כמעט לא מקבל פה חום. זה אחד. 2, דרך אגב, הרדיאטורים עכשיו פה הם 50 ומשהו מעלות. עכשיו זה אחד. כמעט לא מקבלים חום בגלל שכל החום הלך למים. זה אחד. 2, הדבר יכול להפעיל אותו על ידי טיימר בשעות שאתה לא נמצא בבית אז אתה לא מרגיש. וחיממתי את כל הדור, 150 ליטר, הוא לא מוכן ב-50. בקיץ זה לא שם, יש לך דוד שמש. על אחת כמה, אם יש לי דוד שמש אז פותר לי בכלל את הבעיה. ודבר שלישי, פשוט מה הבעיה? איך נגמר המים בדוד? תמיד נכנסים מים קרים במקום המים החמים שיצאו, נכון? המים הקרים האלה בקיץ הם לא נורא קרים, זה 25 מעלות. בחורף זה בעיה, הם 10 מעלות, אבל בקיץ הם 25, כלומר הם בקושי מחממים, הם מקררים את הדוד מצד אחד, מצד שני, גם כאשר אני בא ומשתמש במיקסר הזה של המים, אני מכניס 25 ועוד מים חמים, אני כמעט לא משתמש במים חמים. בשביל לחמם בית, 8,000 שקל, זה הצד הזה, אוקיי? בשביל לבוא ולעשות מערכת משולבת של גם חימום המים וגם חימום מהרחצה, אני רוצה 11, שזה לא 3,000. רק מים חמים. זה רק מים חמים, כן? שנייה אחת אני אדבר לך. תחשוב על פיר של בניין שהיום בונים. יש לך את המסתור כביסה הזה, מה מסתיר מסתור הכביסה? מזגן ודוד, נכון? זה מה שהוא מסתיר, האזור של התפעולי הזה. אני בא ומחבר ביניהם, עכשיו אתה בא ואומר כמה יעלה לי לחבר בין זה לבין זה. זה תמונה סטנדרטית. אני בא כרגע ל-20 מערכות הראשונות, אני לוקח 4,000 שקל. אבל אני אגיד, הבית שלי הוא בקומות ויש הרבה מזגנים. צריך לבוא ולראות את הבית. איך אתה מתחבר למזגן אחד? אתה מתחבר לכמה מזגנים? אני מתחבר רק למזגן אחד. ודאי, הנה, אני מתחבר לדוד. אני מתחבר בדוד. תודה רבה. היה נדיר. מה קורה עכשיו עם זה קירור? שאם המזגן שלי יושב בקיר